להתחיל את זה. אוקיי. הרעש הזה באמצע זה... אוקיי. אנחנו נמצאים באמצע הסוגיות שבהן אנחנו עוסקים בחיפוש של הגמרא, מאיפה יודעים שליחות, את הדין שיש שליחות בכל מיני מקרים. היה לנו קידושין וגירושין, היה לנו תרומה בשבוע שעבר, ועכשיו יש לנו נושא נוסף, ובסוף כמובן הגמרא תעשה דיון שלם, למה צריך את כל הלימודים האלה, אם אפשר היה ללמוד מאחד מהשני, או משניים ביחד, או כל הדברים הדומים לזה, זה בהמשך הסוגיה, בכל אופן לגופו של עניין. אנחנו נמצאים בדף מ"א עמוד ב', ועד אתנן, זה שורה שישית בסוף השורה, ועד אתנן חבורה שעבד פסחה, ואמרו לאחד צא ובקש ושחוט עלינו, והלך ומצא ושחט, והן לקחו ושחטו. זאת אומרת, כולנו יודעים שקורבן פסח נשחט דווקא בחבורה, זאת אומרת, צריך להימנות על הקורבן, אי אפשר לבוא באופן אקראי להצטרף לאיזה קורבן שרוצים, צריך להתמנות על הקורבן בחבורות. אז היה חבורה שהיה לה קורבן פסח, הם נמנו עליו, אבל לפני שבאו לשחוט אותו הוא ברח, אז הם שלחו את אחד מהחבורה להיות שליח שלהם לחפש אותו ולשחוט את הקורבן פסח. בינתיים הם כנראה לא היו בטוחים אם הוא יצליח או לא, והזמן מתאחר, אז מה שהם עשו זה, הם לקחו קורבן פסח אחר בינתיים, אוקיי? ושניהם שחטו. אז הגמרא אומרת ככה, המשנה אומרת ככה, אם שלא נשחט ראשון, הוא אוכל משלו והם אוכלים ושותים אמו. זאת אומרת, תלוי מה נשחט ראשון. אם שלהם נשחט ראשון, אז הם כבר יצאו מהחבורה שלו, אז הם לא שותפים אליו לקורבן. אבל אם שלא נשחט ראשון, אז הם שייכים לחבורה שלו, כי הם היו איתו בהתחלה הרי בחבורה, ולכן הם יוצאים ידי חובת הקורבן בקורבן שלו. בכל אופן, מה רואים פה? שיש דין שליחות. כי לכאורה, אם אין דין שליחות, איך יכול להיות שהם יוצאים מדי חובה בשחיטה של אותו אחד? מנהלן, אז מאיפה יודעים שיש דין שליחות פה? וכי תהם הדעה לפני הלך, אולי תגיד שלומדים את זה מגירושין וקידושין ותרומה, מה להנח שכן ישנן חול אצל קודשים? אוקיי? אי אפשר ללמוד את זה, למה? כי יחסית לדיני קודשים אפילו תרומה נחשב חולין. וכבר אמרנו שככל שזה יותר עוסק בדיני קודשים, יותר הגיוני שיש דיני שליחות, פחות הגיוני שיש דיני שליחות. כי דיני חולין זה באיזשהו מקום ביד הבעלים. והיום זה באיזשהו מקום ביד הבעלים, הוא יכול להעביר את זה להיות לשליח אחר. אבל דיני קודשים זה כביכול בכלל לא בידך. ונדמה לי, הייתי חושב שאי אפשר למנות שליח. למה, הרב, למה מדוגמה זה... הוא נחשב שליח ולא אחד מהחברה שעשו עבור החברה. שאלה מצוינת, כי בני החבורה עשו גם משהו אחר לכאורה. אתה שואל למה להגיד שהוא שליח, כן? למה לא להגיד? כן. כי יש לו סתירה בין... אם זה המקרה רגיל, יכול להיות שמספיק שאחד מבני החבורה ישחוט, אתה צודק, מאמר שכולם צריכים לשחוט. נכון? האם יש שם מאמינה שכולם צריכים להחזיק את הסכין ביחד? ודאי שלא. כן. אבל כאן ברור לגמרי שזה לא מקרה רגיל, כי בני החבורה עשו משהו אחר. וכל הסיבה שהם אוכלים את שלו, כי הוא קדם לשחיטה שלהם. סימן שהוא היה שליח, למרות שהם עשו משהו אחר. אוקיי? נעריך בזה את הדיבור עוד מעט עוד פעם, כי זה לא כל כך פשוט כמו שאמרתי את זה, אבל תכף נראה. בכל אופן, אומרת הגמרא, נפקא למד רבי יהושע בן קורחה, דאמר רבי יהושע בן קורחה, מניין ששלוחו של אדם כמותו, שנאמר ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. שוב, זה פסוק שכתוב על קורבן פסח, כתוב ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים. אומרת הגמרא, וכי כל הקהל כולן שוחטים, והלא אינו שוחט על האחד. וכאן, זה בדיוק הדוגמה הפשוטה, שעליה השאלה שלך היא כן לכאורה נכונה. אני תכף אסביר מה אני מתכוון. אינו שוחט על האחד, אלא מכאן שיש כוחו של אדם כמותו. כאן צריך להבין קצת את ההוכחה הזאת, וזו השאלה שהייתה השאלה של דוב, קודם היה לי תשובה, עכשיו זה קצת יותר קשה, למה? כי ההוכחה הזאת היא מוזרה. בסופו של דבר, יש כמה שנמנו על הקורבן. זה שאחד שוחט ומוציא את כולם מידי חובה, ושחטו אותו כל ישראל בין הארבעים, מדובר על קורבן פסח, זה על זה עוסק הפסוק, זה פסוק פרשת בו, כן? לכאורה, כי זה קורבן כביכול של שותפים,
וכל אחד מהשותפים מייצג את כל השותפים. זאת אומרת, ללמוד מזה דיני שליחות זה חידוש גדול מאוד, כי בסופו של דבר, לכאורה כל אחד מהם הוא באמת בעלים באותה מידה, אז יש כאן בעלות משותפת, ואחד שפועל, פועל בשם כל הבעלים. לכן זה די יותר, הרבה יותר קל מדיני שליחות רגילים. ללמוד מזה שליחות גם במקום שהבעלים עשו משהו אחר, זה קצת חידוש. אבל אם תסתכלו ברש"י במקום, איפה הרע שחפשתי? אוקיי. סליחה שנייה אחת. רש"י, תסתכלו ככה, מנהלן, אומר רש"י, זה שלוחו של אדם כמותו לשחיטת קודשים, אוקיי? רק שנייה. לכאורה לגבי השאלה ששאלת דוב, קודם, שהיא עכשיו הרבה יותר אקטואלית, לכאורה שהם שותפים, הדבר הזה יהיה מובן רק בתנאי אחד, ואני אסביר מה אני מתכוון. אם נבוא ונאמר, שהצורך לשחוט את הקורבן הוא צורך כדי שאפשר היה להמשיך את פעולת ההקרבה, הכל היה טוב מאוד, ולכאורה אין שום הוכחה מפה לעניין דיני שליחות. למה? כי הדרך היחידה להקריב את הקורבן זה על ידי שחיטתו, והיות והקורבן הוא של כולם, כולם צריכים, אחד מהם יכול לשחוט. אבל אם נאמר שיש מצווה לשחוט את הקורבן, אם נאמר שיש מצווה נפרדת לשחוט את הקורבן, אז בקיום המצווה הזאת, היא לכאורה כל אחד מבעלי הקורבן, יש פה את המצווה. שוב, אני אסביר את התשובה של השאלה שלך. לא. לכאורה יש לחלק בין שתי אפשרויות. אפשרות אחת לבוא ולהגיד שאין מצווה מיוחדת לשחוט את הקורבן. הצורך לשחוט את הקורבן הוא פשוט צורך בעבודת הקורבנות, כדי להגיע למצב שיהיה לנו בשר לאכול, או שיהיה דם לזרוק על המזבח, או שיהיה את כל האמורים להקטיר וכו'. אם זו ההבנה שאין מצווה מיוחדת לשחוט את הקורבן, לכאורה דוב צדק לגמרי בשאלה שלו. אין כאן דין של שלוחו של אדם כמותו. למה אין כאן דין של שלוחו של אדם כמותו? כי זה שאחד האנשים יכולים לשחוט, זה לא דין של שליחות, זה פשוט אותו בן אדם בעלים על הקורבן, ובתור בעלים על הקורבן הוא יכול לפעול עם הקורבן. אבל אם יש מצווה לשחוט את הקורבן, אז המצווה היא על כל גברה וגברה, על כל אחד ואחד. ובזה שאחד שוחט, הוא מוציא את האחרים מדי חובת שחיטה. ולכן מבינה הגמרא שצריך פה דין שליחות. מה הבא מינוס? זאת אומרת שכל זכר בישראל צריך לאכול קורבן פסח שלם. לא, הבא מינה, אילולא היה לי פסוק שמלמד שליחות בקורבן פסח, היה הבא מינה שלכאורה כולם צריכים לשחוט ביחד, דבר שהרי לא מסתבר, אבל בזה שהתורה אמרה ושחטו אותו, ואמרה שיש מצווה לשחוט הקורבן פסח, איך אני מבין את הפסוק ושחטו אותו? אם הפסוק ושחטו אותו לא מלמד אותי על מצווה, אלא מלמד סתם מציאות, שזה מה שקרה, ששחטו את הקורבן פסח, הנה חינם, אי אפשר ללמוד מפה דיני שליחות בכלל. למה אי אפשר ללמוד פה דיני שליחות בכלל? כי זה ששוחטים את הקורבן הבעלים, מי הבעלים? כולם זה הבעלים, אז אחד מהבעלים שוחט. אבל אם אני לומד ושחטו אותו כמצווה לשחוט את קורבן פסח, שיש מצווה בשחיטה, אם יש מצווה בשחיטת קורבן פסח, ברור איפה אפשר ללמוד שליחות. אז הלימוד הוא מזה שהפסוק מגדיר את זה כמצווה, ואם הפסוק מגדיר את זה כמצווה, איך יכול להיות, הרי רק אחד שוחט, לא כולם שוחטים, איך מתקיים ושחטו? מתקיים ושחטו על ידי דין שליחות. ככה הולך הלימוד בגמרא. בסדר? הבעיה, שזה בכלל לא ברור שיש מצווה לשחוט קורבן פסח, או לשחוט קורבן בכלל, או ליתר דיוק, בכלל לא ברור שצריך שליחות בשחיטת הקורבן. למה זה בכלל לא ברור? רש"י אומר פה דבר פשוט, קראתי את רש"י קודם, כן? מנהלן דשלוחו של אדם כמותו לשחיטת קודשים. הדבר הזה בכלל לא ברור, וצילמתי לכם את זה בדף ששלחתי, אני אשים את הדף עכשיו, רק שנייה אחת, איך עושים? Yeah.
איפה? אני צריך לפתוח את הדף, סליחה שנייה. אוקיי, האם רואים את זה עכשיו? אני אגדיל. מספיק טוב. רבו ישראל, רואים את זה? אוקיי. אז, הגמרא במסכת מלאכות, מה? כן, רואים. הגמרא במסכת מלאכות אומרת ככה. שנייה אחת, אני חושב שנתקע משום עכשיו. אוקיי, אומרת הגמרא במסכת מלאכות. אם הסמיכה בבעלים, אף שחיטה בבעלים, פה במלאכות דף י"ט, כן? סליחה על העיכוב, פשוט העכבר שלי התקלקל, הנה. אם הסמיכה בבעלים, אף שחיטה בבעלים, אומרת הגמרא במסכת מלאכות ככה. ההול, כן, אם סמיכה צריכה להיות דווקא בבעלים, האם גם שחיטה צריכה להיות בבעלים? אומרת הגמרא, ההול, לא מעצית אמרת. קל וחומר. מה זריקה די עיקר כפרה לא באי בעלים, שחיטה דלאו עיקר כפרה לא כל שכן, ואני אסביר מה הכוונה. הגמרא מדייקת במסכת מנחות שלא צריך שאת השחיטה של הקורבן יעשו הבעלים. שהגמרא אומרת לא צריך שיעשו הבעלים בפשטות לא הבעלים ולא השליח שלהם. למה לא צריך שיעשו הבעלים את השחיטה בקורבן? לומדים את זה מזה שאת הזריקה לא הבעלים עושים. כמו שאת זריקת הדם, שזה עיקר הקורבן, לא הבעלים עושים, הוא הדין שאת שחיטת הקורבן גם כן לא הבעלים עושים. ככה מדייקת הגמרא במסכת מנחות. עכשיו, לאור הדיוק הזה בגמרא, לכאורה קשה מאוד על רשי. למה קשה מאוד על רשי? כי רשי הרי אמר, סליחה, האכבר שלי קצת התקלקל, אני צריך להצליח לעשות את זה נורמלי. אוקיי? הרי רשי אמר שלומדים מהסוגיה שלנו שיש שליחות, שיש דיני שליחות לקודשים, לשחיטת קודשים, מהפסוק ושחטו אותו מכל בני ישראל בין הארבעים, לכאורה הדבר הזה תמוע מאוד, כי בכלל אין דין של חובת שחיטה בבעלים. אם אין דין שהבעלים חייב לשחוט, אז מה שייך להגיד שליח, מה שייך להגיד שליחות בדיני שחיטת קורבן פסח. לכאורה בעלים בכלל לא חייב לשחוט, כל אחד יכול לשחוט. יתר מזה, הרבה מהראשונים מדייקים הגמרא במסכת מנחות שהכהן יכול לשחוט אפילו בעל כורחו של הבעלים. זאת אומרת שאם הכהן אומר לבעלים, הבעלים אומר לכהן, אני לא רוצה שאתה תשחוט, הכהן לא צריך להקשיב לו בכלל. אז אם ככה, מאיפה אני לומד בכלל? מה פתאום הגמרא מתעסק בדיני שליחות בקורבן פסח, או בדיני שליחות בקודשים, אם אין שום חובת שחיטה בבעלים? זו השאלה הנשאלת לכאורה על מה שקורה פה בסוגיה, בעיקר על דברי רש"י, שאומר שלומדים מסוגייתנו שיש שחיטה בקודשים. אוקיי, אתם תצלחו לסלוח לי. איפה רש"י הזה? רש"י אצלנו בדיבור המתחיל מנהלן. לפחות שאדם קודם לשחיטת קודשים, מנהלן, רש"י קטן כזה. איפה זה? אני רק רואה מנהלן לשליח תורם, איפה המנהלן הזה? מנהלן, קצת יותר למטה, בשורה השנייה בשורות הצרות. טוב, סליחה, אוקיי, תודה. אני אסתכל שנייה, אני אתן לבן שלי להחליף לי בטריה באכבר, כי האכבר שלי נגמרה לו הבטריה, והוא גורם לזה שאני לא יכול להזיז את הדף עכשיו, בצורה נורמלית. אז שניון את אחת. סליחה, בסדר? זה השאלה. אז האמת היא שיש שני דרכים לענות על השאלה הזאת. הדרך אחת היא ללכת בכלל בכיוון אחר מרש"י. וזה הדרך שמציע התוספות ראש במקום. התוספות ראש אומר ככה. אבל אתם יודעים מה, אני אציג קודם את הדרך השנייה ואז לתוספות ראש. אני אגיד לכם למה, כי פשוט אין לי עכבר, אז אני לא יכול להצביע לכם איפה. הדרך השנייה זה הרשש. אם ראיתם את הרשש פה למטה, הוא קצר יותר, זה יותר קל. הרשש אומר ככה, שואל הרשש ועיין מה שקרה, אמנם קשה לי, רואים בשורה השנייה? אני לא יכול להצביע, אבל אני מקווה שאתם מצליחים לראות. שורה שנייה ברשש, אמנם קוף למד, רואים את זה? כולם רואים את זה? כן, רואים. אוקיי, מצוין. הרי במנחות אמרינן, אימה וכולי, אף שחיטה בבעלים.
והוא לא מצית, אמרת וכו', את הגמרא מלאכות שראינו הוא מביא, ואז הוא אומר ככה, וצריך לומר, דעת הכוונה שאינה לעיכובה, אבל מכל מקום מצווה בבעלים. והעיקר נראה לי, בכוונת רש"י שהבעלים נצטוו שישתדלו בשחיטת קורבנם, אם על ידי עצמו או על ידי שלוחן. מה אומר פה הרש"ש? אומר הרש"ש, זה נכון שאין חובה, אין חובה שדווקא הבעלים ישחוט. ואם הכהן יבוא וישחט אפילו בעל כוחו של הבעלים את הקורבן, זה יהיה כשר למהדרין, הקורבן. אבל הבעלים מקיים מצווה בשחיטה. וזה בדיוק מה שלומדים מבשחטו אותו בין הארבעים. מה שלומדים מבשחטו אותו בין הארבעים, למה מביאים דווקא פסוק מקורבן פסח? כי משם לומדים הלכה שלא קשורה רק לדיני קורבן, להלכות קורבנות. הם לומדים משם מצווה נפרדת, כביכול, בהלכות קורבנות צריך לשחוט את הקורבן. מי שוחט את הקורבן זה בכלל לא מעניין. השחיטת קורבן כשרה בכהן, כשרה בזר, לא קשור מי שוחט את הקורבן. ויש עוד מצווה נפרדת, שהבעלים משתדל בשחיטת הקורבן שלו. ועל המצווה הזאת הנפרדת, שהבעלים משתדל בשחיטת הקורבן שלו, על זה דנה הסוגיה איך יודעים שאפשר לעשות שליח למצווה הזאת. זה לא הלכה בהלכות קורבנות הרגילה, ההלכה הרגילה בהלכות קורבנות לא קשורה הנה, אלא זה הלכה כללית, הלכה נפרדת, הלכה נפרדת של מצוות שחיטה לבעלים שישחוט את הקורבן שלו. כך עומד הרש"ש בדעת רש"י. הדבר הזה הוא מאוד קשה, ואני לא אאריך במקום הזה באריכות יתרה, למרות שהיה מקום להאריך. הדבר הזה הוא קשה בפירוש רש"י, ואני אסביר למה. כי בסופו של דבר, הגמרא שלנו אומרת ככה, מניין, הגמרא שלנו הרי הביאה ברייתא על קורבן פסח, ושם הברייתא עם קורבן פסח, רק שנייה אחת. אני אגיד לכם מה הקושי קצת בהסבר הזה של הרש"ש. הרי בסוגיה שלנו מדובר שהם הלכו לשחוט את הקורבן פסח, שהם חיפשו את הקורבן פסח, שלחו את השליח לשחוט את הקורבן פסח, והם הלכו בעצמם לשחוט את הקורבן פסח. וכתוב שאם השליח שחט קודם, אז הקורבן פסח שלו תופס, ואם הם שחטו קודם שלהם תופס. לכאורה, אם הכל זה רק עניין של מצוות שחיטה, כן? אם הכל זה רק עניין של מצוות שחיטה, אז אפילו אם הם שחטו קודם, למה זה ברור שהקורבן פסח שהם לקחו, יהיה קורבן ולא מה שהשליח שחט? אתם מבינים מה אני מתכוון? הרי מעיקר הדין כל אחד יכול לשחוט את הקורבן. אז הדבר הזה קצת תמוע בדברי רש"י. בכל אופן, האור שמח, שהולך באותו כיוון של הרש"ש להסביר את רש"י, מביא גם תשובה מהאור זרוע. והוא אומר ככה, שבאמת זה לא לגמרי נכון להגיד שאין בכלל חובה לבעלים לשחוט. הוא מביא תשובה מהאור זרוע שאומר ככה, תדע, דעה ישראל שהפריש קורבן, חובתו, הוא בא כהן והקריב, הוא בא לקורבן, אני לא חופץ בו שיקריב. וכיסה על כדתך שנתכפר לו? והוא אומר, והעוד ירושלמי, אדם שוחט פסחו של חברו שלא מדעתו, היינו שאינו יודע בשעת הקרבה. מה טוען האור זרוע? האור זרוע טוען שזה לא נכון לגמרי שאין צורך בבעלים בשחיטת קורבן פסח, ואם הבעלים יתנגד לכהן מסוים שיקריב את הקורבן פסח, או יקריב איזשהו קורבן, לא משנה אם זה פסח או לא פסח, איזשהו קורבן, הוא לא יוצא ידי חובה. רק במקום שהכהן לא יודע שהבעלים לא רוצה שהוא ישחט, אז הוא יוצא ידי חובה. במילים אחרות, האור זרוע אומר ככה. האור זרוע אומר שלא כמו שהבנו בפשטות בגמרא במסכת מנחות, שלא צריך שום הסכמה של הבעלים לשחיטה של הכהן, אלא בסתם המניחים שהבעלים מסכים לשחיטה של הכהן. רק אם הבעלים מתנגד, אומרים שהשחיטה לא עולה. לפי האור זרוע אין כל כך סתירה בין הגמרא במסכת מנחות למה שרש"י כותב אצלנו. כי יכול להיות שבאמת צריך שהבעלים ימנה את השליח לכהן, צריך שהבעלים יסכים לשחיטה של הכהן, רק בסתם המניחים שהוא מסכים, אין זכין לו, זה אפשרות נוספת ללכת. בכל אופן, כל זה זה גישה אחת שלא רציתי להאריך בה את הדיבור, למרות שכבר הארכתי, ואני אסכם מה שאמרנו, אם יצא קצת מבולבל כדי שזה יהיה ברור לכולם, אני אסכם מה שאמרנו, מה שאמרנו עד עכשיו זה דבר מאוד פשוט. הסוגיה שלנו משמע שצריך שליחות לשחיטת קורבן. רש"י אומר צריך שליחות לשחיטת קודשים.
הבעיה שהדבר הזה לכאורה סותר גמרא במסכת מנחות, וגם סותר את המציאות בינינו. כי כל מי שיודע, אין סוף פעמים מסופר בגמרא שמי שוחט את הקורבנות, הכהנים. נכון שבעיקר הדין גם זר יכול, אבל בפרקטיקה, מי שוחט את הקורבנות, הכהנים. אז אם הכהנים שוחטים, סימן שלא צריך שליחות. אדם בא לבית המקדש וממנה את הכהן שליח, תשחוט את הקורבן, בכלל לא. הוא נותן לכהנים להתעסק בקורבן. הרעיון הזה שצריך שליחות לשחיטה בקורבנות הוא דבר מאוד מאוד תמוע שרשי משמע ממנו פה. הדבר הזה מעורר תמיהה גדולה, יש מנחת חינוך שאומר לא שמענו את זה חוץ מהסוגיה הזאת בשום מקום, לכאורה הוא סותר סוגיה במסכת זבחים, במסכת מנחות, והכיוון של הרשש, או שמח ועוד הרבה אחרונים, להגיד שרשי מבין שנכון שמדיני קורבנות אין חובה שהבעלים ישחוט, ואפשר שכל אחד ישחוט, לא צריך שליחות, אבל יש מצווה לבעלים לשחוט, ואת המצווה הזאת הוא יכול לעשות שליח, לתת למישהו אחר לקיים. עד כאן הקפה א'. אבל יש דעה מאוד מעניינת להסביר את הסוגיה, דווקא בתוספות הראש. בתוספות הראש טוען טענה שיש מקום להעריך ולדבר עליה, והיא טענה מאוד מעניינת. הוא אומר ככה, אני מתחיל מהאמצע כדי לקצר את התהליך, אבל שאר הקורבנות, רואים? לא באינן דעת בעלים כלל, אלא אפילו שחטו בלא דעת בעלים, או אפילו הבעלים מוכים בו כשר. אבל בפסח, דכתיב בי ושחטו אותו כל קלדת ישראל, והצריך לכולם לשחוט, וכששחטו אחד, חשיב כאילו שחטו כולם. מזה יש ללמוד, יש לוחו של אדם כמותו. מה אומר תוספות ראש בניגוד לרש"י בסוגיה? אומרת תוספות ראש בניגוד לרש"י, שאם הייתי צריך לקחת את רש"י דיבור המתחיל מנהלן, הייתי צריך לשנות בו מילה אחת. במקום לכתוב את המילה קודשים בסוף, הייתי צריך לכתוב קורבן פסח בסוף. במילים אחרות טוען התוספות ריד, אין שום סתירה בין הסוגיה במנחות לסוגיה בקידושים. הסוגיה במנחות שאומרת שלא צריך שהבעלים יסכים לשוחט, השוחט יכול להיות כל כהן שרוצה, בין אם הבעלים מסכים, בין אם הבעלים לא מסכים, הסוגיה הזאת מדברת על כל הקורבנות חוץ מקורבן פסח. קורבן פסח יש הלכה מיוחדת, ושחטו אותו כל הדת ישראל בין הארבעים. התורה אומרת שכל הדת ישראל שוחטים, היא לא אומרת ושחט הבעלים, ושחט הכהן, אלא הדת ישראל שוחטים, סימן שיש הלכה מיוחדת, שכל אחד צריך לשחוט את הקורבן שלו, כל אחד צריך לשחוט, והיות וכל אחד צריך לשחוט, חייבים להגיע לזה שיש דין שליחות בשחיטת קורבן פסח, ואם מישהו שוחט קורבן פסח בלי להתמנות לשליח, השחיטה לא עולה לו, השחיטה פסולה. שוב, איך לומדים את זה? כי כתוב כל הדת ישראל שוחטים, כל הדת ישראל סימן שכל אחד ואחד צריך לשחוט את הקורבן שלו. איך זה פועל בפועל? 10 אנשים שוחטים יחד? לא, מדין שליחות. אז לדעת התוספות ראש התחדשה בסוגיה שלנו, בדרך אגב, תוך לימוד הלכות שליחות, התחדש הלכה שאין המקור אחר בשס. הלכה שהספר מנחת חינוך טוען שהיא הלכה מחודשת מעין כמותה שלא שמענו לרמז בשס, ולדעת התוספות ראש היא הלכה נכונה מאוד לגבי קורבן פסח. שבניגוד לכל הקורבנות כולם, שלא צריך הסכמת הבעלים לשחוט, הבעלים מביא את הקורבן לבית המקדש, בזה הוא אומר שלום, מכאן והלאה הכהנים עושים את העבודה לבד, לא צריכים רשות ממנו, לא צריכים שליחות ממנו, זה לא דעתו להחליט אם הוא רוצה שכהן פלוי ייגע בזה, או כהן אלמון ייגע בזה, כהן ששוחט שחיטת חבד, או כהן ששוחט שחיטת סאטמר, זה בכלל לא עניינו. ככה הדעה בכל הקורבנות, בקורבן פסח, חיוב השחיטה הוא על הבעלים, ולכן הבעלים יכול למנות שליח, וצריך למנות שליח. מאיפה בא הרעיון הזה, שיש הלכה מיוחדת בקורבן פסח, מה כל העניין בהלכה הזאת? בזה הייתי רוצה להרחיב את הדיבור בדקות הקרובות, כי זה נושא לעניות דעתי מעניין מאוד. ואני אסביר לכם למה זה נושא מעניין, כי לכאורה הוא נמצא במחלוקת ראשונים פשוטה מאוד. אגב, הרעיון הזה של הראש נמצא כבר, כן? נמצא כבר בפני יהושע, בואו נקרא רגע את הפני יהושע. זאת אומרת, הראש קודם לפני יהושע, הפני יהושע מעריך עליו, הוא אומר ככה. מכל זה היה נראה לעניות דעתי, מצד עיקר השחיטה לא באינן שליחות בקורבן. זה שחיטה לאו עבודאי. וכיוון שהוא מפריש ועומד, ודאי ניח עליה. אם לא, איך זה שייך סמיכה בבעלים וכו'.
אוקיי? ואז הוא אומר, אלא כל השקלא וטריא דשמטין, אנו לעניין פסח, דקיימא לנימים מושכים ידיהם עד שישחוט. אם כן, לאו מופרש ועומד הוא לגבי, דילמה יזדמן לו פסח אחר, וימשוך מזה ויתמנה על אחר. ואיינו לקש ילן דווקא ממתניתין דחבורה שעבד פסחה. מה מסביר הפני יהושע? הפני יהושע גם כן מבין שהסוגיה שלנו היא הלכה מיוחדת בקורבן פסח, שרק שם צריך שליחות. אבל הוא מסביר למה צריך שליחות רק בקורבן פסח, ולא צריך שליחות בשאר הקורבנות כולם. התשובה היא כזאת, היא אומר בפני יהושע. תסתכלו איזו תשובה יפה, הוא אומר ככה. הוא אומר, בכל קורבן, ברגע שהבעלים הביא את הקורבן לבית המקדש, הוא סיים את התפקיד שלו. והיות והוא סיים את התפקיד שלו, ממילא מכאן והלאה כל עבודת הקורבן נתונה לכהנים, והכהנים יכולים להחליט מי ישחוט וכו'. הוא אומר, זה לא נכון כשמגיעים לקורבן פסח. למה? כי בקורבן פסח יש הלכה מיוחדת, שלא רק שנמנים על הקורבן, אלא אפשר להחליף את הקורבן עד שהוא ישחט. זאת אומרת, שחבורה חייבת להימנות על הקורבן, וחלק מההלכה של החובה להימנות על הקורבן גורמת לזה שהחבורה יש לה את הרשות לבחור כל פעם להחליף את הקורבן עד זמן השחיטה. ממילא מה יוצא? יוצא שכשאני מביא את הקורבן לכהנים, עד הרגע שהם שוחטים אותו, זה לא יצא באמת מהידיים שלי. למה זה לא יצא באמת מהידיים שלי? כי תיאורטית, אני בדקה ה-90 לפני שהוא מרים את המאכלת לשחוט את הקורבן, יכול להגיד, רגע, החלטנו שאנחנו מעדיפים קורבן אחר, ולהחליף את הקורבן בקורבן אחר. והיות וביד הבעלים להחליף את הקורבן ולמשוך את ידיהם מהקורבן הראשון לקורבן השני כל רגע עד השחיטה, ממילא צריך שליחות בשחיטה. במינים אחרות, מה שהפני יהושע מנסה לעשות סדר, להבין את ההבדל בין קורבן פסח לשאר הקורבנות, הוא מנסה ללכת בכיוון הבא. להגיד, באמת קורבן פסח בעיקרון הוא דומה לכל הקורבנות כולם. וכמו שבכל הקורבנות כולם שחיטה לא צריכה שליחות, גם בקורבן פסח בתיאוריה היה צריך להיות שלא יצטרך שליחות. למה צריך שליחות בקורבן פסח? כי בסופו של דבר צריך משהו שיעצור את היסיים או יחליט, מלשון חלוט, כן? יודעים מה זה חלוט? איך אומרים את זה באנגלית? חלוט זה סגור לגמרי, כן? צריך משהו שיסגור לגמרי את האפשרות שזה באמת הקורבן. בכל קורבן, עצם ההבאה למקדש סוגר את זה שזה הקורבן, ומכאן והלאה אין הבעלים שום סי לגבי הקורבן הזה. בקורבן פסח, בגלל שהחבורה יכולה להחליף את הפסח עד הדקה ה-90 של השחיטה, ממילא צריך שהשחיטה תעשה, שבתחילת השחיטה זה יהיה ברור שזה הקורבן. איך יוצרים את המצב המוזר הזה, שבתחילת השחיטה זה הקורבן ואין שינוי? על ידי השליחות. הבעלים ממנה שליחות, אומר שהכהן הוא השליח שלו, וברגע שהכהן הוא השליח שלו לשחוט, כביכול, מאותר רגע והלאה, נסגר שזה הקורבן, ואי אפשר לשנות את זה. למה אי אפשר לשנות את זה? כי ברגע שהכהן התמנה לשחוט כשליח, כל עוד שלא שחטו קורבן אחר, זה יהיה הקורבן. בדיוק כמו שראינו בברייתא שלפנינו. במילים אחרות טוען הפני יהושע, הדין הזה של חובת שליחות בקורבן פסח, זה הלכה שנובעת מבעיה טכנית שיש לנו בקורבן פסח. או במילים אחרות, אם אני רוצה להגיד זה במילים שלי, וזה מה שאני חשבתי להגדיר, שבקורבן פסח, בגלל שיש מצווה מיוחדת של חבורה, המינוי על החבורה לא מסתיים עד רגע השחיטה. וכדי לסיים את המינוי של החבורה, צריך למנות את השליח לשחוט. ואז השליח ברגע השחיטה שוחט בשביל החבורה, וזה הפך להיות פסח של החבורה. אבל במילים אחרות, הסיבה שצריך שליחות, זה כדי ליצור את זה להיות קורבן של החבורה, וזה נובע מדיני החבורה ולא מדיני קורבן פסח. עד כאן אפשרות ראשונה להסביר את ההבדל שגילינו בסוגיה שלנו בין קורבן פסח לכל הקורבנות כולם. בסדר? זה הדרך של הפני יהושע. אבל באמת אני חושב שיש דרך הרבה יותר יסודית להסביר את החידוש שלנו בסוגיה. אני רק מזכיר לכולם, מי שאיבד אותי קצת, יצא לנו חידוש גדול בסוגיה שלנו. שאני אומר שוב, שהמנחת חידוך אומר שלא שמענו חידוש כזה מעולם, והוא
בגלל זה תמה מאוד על הסוגיה הזאת. והחידוש הוא שבעוד שבכל הקורבנות כולם שחיטה יכולה לעשות על ידי איזה כהן שרוצה, אין דין שליחות אין כלום, יש חובת שחיטה, חובת שליחות בדיני שחיטה בקורבן פסח. אוקיי? להסביר את העניין הזה אני רוצה להקדים מחלוקת מעניינת במניין המצוות. להציע הסבר נוסף, שונה לגמרי ממה שאמרנו עד עכשיו, מהאחרונים בסוגיה שלנו. אני רוצה להסביע הסבר מקורי נוסף לדין הזה, למה שחיטה בקורבן פסח צריכה שליחות בניגוד לכל הקורבנות. יש מחלוקת מעניינת בין ספר הירים לרמב״ם לגבי מניין המצוות, ואני אסביר למה אני מתכוון. כולנו יודעים שהרמב״ם, כשהוא מונה את המצוות של כל הקורבנות כולם, הוא מונה אותם בצורה הבאה, ואני מדלג טיפה ומראה לכם את הרמב״ם בהלכות מעשי הקורבנות, בתמצות של המצוות, בספר המצוות הקטן בתחילת הלכות מעשי הקורבנות. יש בכללן 3 ו-20 מצוות, כמו שאתם רואים לא הבאתי את כל ה-23, רק כמה בודדים כדי להסביר מה אני מתכוון. ואז תסתכלו, כל פעם שהרמב״ם מונה קורבן מסוים, כל שלבי ההקרבה נמצאים תחת מצוות השיחה. סדר חטאת, או סדר אשם. המצוות ביניהם זה לא על חלק מסדר ההקרבה, זה איסורים מה אסור לעשות, כן? שלא לאכול ממסר חטאת הפנימית, שלא יבדיל בחטאת העוף. או פה שיוכלו הכהנים בשר קודשי קודשים במקדש, והכוונה לא בחוץ, כן? שלא יוכלו חוץ לעזרה, עשה ולא תעשה. אבל עצם סדר ההקרבה בכל הקורבנות כולם זה מצווה אחת. לא אומרים השחיטה זה מצווה, הזריקת דם זה מצווה, הקבלת הדם זה מצווה, האכילת האימורים זה מצווה, לא, הכל זה מצווה אחת, סדר ההקרבה. הכי בולט זה בסדר שלמים. כידוע בשלמים יש הרבה שלבים. למה יש הרבה שלבים בשלמים? יש שחיטה, יש קבלת הדם, יש זריקת הדם על המזבח, יש נתינת החלבים על האש, אכילת נתינת הזרוע לחיי וזה לכהן, אכילת הבשר על ידי הבעל, הכל יחד נמצא במצווה אחת. איזה מצווה? סדר השלמים. כולם רואים את זה ברמב״ם? הירים דרך אגב עושה אותו דבר בדיוק על קורבן פסח. ספר הירים, מצווה תתו, לעשות הפסח. צבא הקדוש ברוך הוא לישראל שעשו את הפסח, וכתיב בפרשת בעלותך, ועשו בני ישראל את הפסח במועדו, ועשיית הפסח היינו שחיטתו, וזריקת דמו, והכתרת הימוריו, אבל לא אכילתו, דכתיב ביהודה את לחודש בין הארבעים, יעשו אותו במועדו, ואכילתו לא אבי ביהודה את הלבי תתוו, ודכתיב, ואכלו את הבשר בלילה הזה. מה טוען היראים? שהמצווה של קורבן פסח כוללת את הכל, האכילה לא נעשית יחד עם ההקרבה, היא נעשית בלילה אחרי. אבל הכל, הכל יחד זה מצווה אחת. בדיוק כמו שמצאנו בכל הקורבנות האחרים. אבל תסתכלו את הרמב״ם בהלכות קורבן פסח, בהקדמה הוא אומר ככה, הלכות קורבן פסח עשר פועי, יש בכלל 16 מצוות, וכולי וכולי, וזהו פריטן, לשחוט את הפסח בזמנו, לאכול בשר הפסח על מצה ומרור בליל 15. מה הרמב״ם עשה? הוא הפריד את שתי המצוות שהן חלק מהקרבת קורבן פסח. שחיטה זה מצווה בפני עצמה, ואכילה זה מצווה בפני עצמה. עכשיו האמת היא, הסיבה למה הוא עשה את זה, אני די יודע להסביר אותה. כי יש איזה קושי בקורבן פסח, בניגוד לכל הקורבנות כולם. יש איזושהי הפסקה מובנית, בסדר התהליך של הקרבת קורבן הפסח. מה זאת אומרת? כל הקורבנות כולם, ניקח קורבן שלמים, גמרת לזרוק את הדם על המזבח, הכתרת את האימורים, מיד הבעלים נותן לכהן, מיד הבעלים יכול לאכול, נכון? קורבן פסח זה לא מיד. נגיד, הקרבת את הקורבן פסח בשעה השמינית, גמרת לזרוק את הדם על המזבח, צ'יק צ'אק, בית המקדש עובד שם כמו סרט נע, הלכת הביתה להתקלח, להכין את עצמך לליל הסדר. ומתי אתה אוכל את הבשר? מותר לך לאכול את הבשר רק בלילה. אסור לך לאכול את הבשר מיד. היראים שם לב לבעיה הזאת. לכן הוא אומר, האכילה היא מאוחרת. זוכרים שהיראים דיבר על זה? אולי זה קצת עניין, למה הרמב״ם חילק את זה לשתי מצוות שונות? אבל לגופו של עניין ראינו חידוש גדול ברמב״ם. בניגוד לכל הקורבנות כולם שכל שלבי ההקרבה, החל מהשחיטה וכלה באכילה, הכל נחשב מצווה אחת כוללת, בקורבן פסח יש כאן שתי מצוות שונות. שחיטת הפסח זה מצווה אחת,
ואכילת הבשר זה מצווה אחרת לגמרי במניין המצוות. והאמת היא, זה פשט הפסוק. ושחטו אותו בני ישראל בין הארבעים. אם אתה קורא את זה כמצווה, כלשון ציווי, אז הנה פסוק שהתורה הפרידה את המצווה של ושחטו אותו. זה מעניין, כשהרם רוצה להגיד שהכל מצווה אחת, שמתם לב מאיפה הוא מביא ראיה? לא מפסח ראשון, מאיזה פסח? מפרשת בעלותך. כי בפרשת בעלותך זה כתוב בצורה כללית. ויעשו את הפסח במועדו. נכון? למה מביא פסח שני ולא מביא פסח ראשון? כי פסח ראשון זה לא כתוב בצורה כללית. אבל בכל אופן יש לנו מחלוקת ראשונים בין הירים לרמב״ם בשאלה הבאה. האם קורבן פסח, כל שלבי העשייה שלו נמנים במצווה אחת, או שהשחיטה והאכילה נמנים בשני מצוות? אם נלמד כמו הרמב״ם, שהשחיטה והאכילה נמנים בשני מצוות, למדנו מכאן שיש מצווה לשחוט את הפסח, חיוב לשחוט את הפסח, שלא קשור לעצם מעשה ההקרבה שלו. בניגוד לכל הקורבנות, שהשחיטה היא צורך של ההקרבה, וחלק מפעולות ההקרבה, ובגלל שהם חלק מפעולות ההקרבה, הם נחשבים ביחד עם שאר פעולות ההקרבה כמצווה אחת, שחיטת הפסח היא חיוב שלא קשור לשאר פעולות ההקרבה. תרצו, אני אגיד יותר מזה, אפילו יותר קיצוני. שחיטת הפסח היא חיוב שלא שייך אפילו לצורך באכילה של הקורבן. איך אני יודע? כי הרמב"ם מחלק את זה לשתי מצוות. הרי אי אפשר לאכול בלי שחיטה. אז למה לא לעשות את השחיטה והאכילה לפחות למצווה אחת? סימן שיש הלכה בשחיטת הפסח שלא קשור לשאר חלקי ההקרבה. במילים אחרות, קורבן פסח כביכול, אם תרצו, נגדיר אותו לפי הרמב"ם בצורה הבאה. יש השחיטה בקורבן פסח, יש לה שני תפקידים. אחד, חלק מתהליך ההקרבה כמו כל הקורבנות כולם, אבל יש לה תפקיד נוסף, חיוב שחיטת קורבן פסח בלי שום קשר לשאר תהליך ההקרבה. וזה נכון גם לגבי פסח ראשון, גם לגבי פסח שני לפי הרמב״ם. תסתכלו, מצווה לשחוט פסח שני, ולאכול בשר הפסח על מצה ומרור בליל 15. אתם רואים? יש מצווה נפרדת בשחיטה של קורבן פסח. תשאלו אותי, מה הרעיון למצווה הזאת? הרמב״ם נחלץ לעזרתנו בפירוש שלו לחומש. אומר הרמב״ם בפירושו לחומש שמות, איש זה לבית אבות וכולי, טעם המצווה הזאת היא בעבור כי מזל תלה בחודש ניסן, בכוחו הגדול, כי הוא מזל הצומח, לכן ציווה הקדוש ברוך הוא לשחוט תלה ולאכול אותו, להודיע שלא בכוח המזל יצאנו משם, ועוד דעת רבותינו, שהוא מצרים עובדים אותו, כל שכן עוד שהודיע במצווה הזאת שהשפיל אלוקיהם וכוחם, אלוהיהם וכוחם, ויותו מעלה עליונה, ולכן אמרו, קחו לכם צום ושחטו אלוהיהם של מצרים. מה הרמב"ן מדגיש פה? שהשחיטה יש לה חשיבות בפני עצמה. בלי קשר לאכילה. זה לא רק איך יתימצי כדי לאכול, כי אפשר לאכול בלי לשחוט, או איך יתימצי כדי שיהיה לי דם לזרוק על המזבח. השחיטה עצמה יש לה חשיבות, או כדי לבטל עבודה זרה של מצרים, או כדי להראות שלא המזל גרם ליציאת מצרים. במילים אחרות, נדמה לי שמצאנו שיטת ראשונים, שיסודה ברמב״ם, אבל אולי גם הרמב״ן מתאים לה, ששחיטת קורבן פסח היא שונה מכל שחיטת הקורבנות. היא לא קשורה לתהליך הקורבן רק, היא גם קשורה לתהליך הקורבן, כי הרי ברור לכולם שאי אפשר לאכול בלי לשחוט, אי אפשר לזרוק את הדם על המזבח בלי לשחוט, נכון? אבל יש חיוב נפרד של שחיטה בקורבן פסח, שהוא לא חלק מתהליך על הקורבן, והוא עצם הרעיון שהתורה רוצה שלשחוט זה. כי שחיטת הסם מסמל את השבירה של מצרים ושל אלוהי מצרים, למשל כמו שהרמב"ן אומר. ואם יש מצווה נפרדת לשחוט זה, אז ממילא חזרנו לעניין הבא, שזה לא תלוי בבעלים של הקורבן. מתי אנחנו באים ואומרים שלא צריך שליחות בשחיטה? כשהשחיטה היא חלק מפעולות הקורבן. פעולות הקורבן, ברגע שמסרת את הקורבן לכהנים, זה לא בידיים שלך יותר. הכהנים עושים איתו מה שהם רוצים. הם לא צריכים להיות שליחים, הם לא צריכים שתמנה אותם לשליח. זה כשהשחיטה היא מדין פעולות הקורבן. אבל אם יש חיוב שחיטה שאיננו קשור לפעולות הקורבן, שחיוב שחיטה כדי להראות את הכפירה שלנו באלוהי מצרים, החיוב הזה אין לו כהנים שום בעלות עליו, כי הוא לא חלק מתהליך הקורבן, הוא חיוב שעומד בפני עצמו. עכשיו אני לא רוצה לטעון שלפי הרמב״ם אין חיוב שחיטה גם מדיני הקרבת הקורבן, אבל כביכול חיוב שחיטה
מחולק לשניים. השחיטה נעשית גם בשביל האכילה, ואת השחיטה הזאת לא צריך למנות כמניין מצווה לחול, כי היא בתוך מצוות האכילה. אבל גם כחיוב שחיטה בפני עצמו, וכחיוב שחיטה בפני עצמו, חייבים בו שליחות. וזה מסתדר מצוין עם דברי התוספות הראש, שבסוגיה שלנו יש דין מיוחד לגבי פסח דווקא, שבפסח דווקא חייבים שליחות. לא כמו שאומר הפני יהושע שניסה להמציא שהכל זה מדין הימנות על הקורבן, אלא הרבה יותר פשוט, בגלל ששחיטת הפסח היא חיוב בפני עצמו, שלא קשור לתהליך הקורבן, וכשכזה הוא מחייב שליחות לקיום הדין הזה, והוא לא דומה לכל הקורבנות האחרים, ועד כאן חידוש גדול ביכול קורבן פסח, שאלות. אני רואה שיואל מחכה. הכל בסדר? שקורך רבותיי. וואו, לילה. אוקיי, לילה טוב.